מכאן לקשר הקוויתי לתגליות הגז החשובות של ישראל. מתווה הגז הממשלתי דרש מדלק של יצחק תשובה ומחברת נובל אנרג'י האמריקנית להעביר שניים ממאגרי הגז הישראלים לידיים אחרות. אחת הידיים האלה, כך מתברר הערב, קשורה למימון קוויתי ואף לפיקוח של חבר דירקטוריון קוויתי, קשר שכלל לא היה ידוע לרגולטורים הישראלים במשרד האנרגיה. מתן חודרוב וספי עובדיה בפרסום הראשון. זהו הקוויתי סייד עלי אל שואיב, שם דבר בתחום האנרגיה בעולם הערבי, הוא שימש כמנהל בכיר בקרנות ובחברות אנרגיה חשובות כמו גולף קריו, ויש משרדים בין היתר בסוריה, קטר ועיראק, אנרג'י האוס, הפועלת על פי חוקי השריה, כך היא מידע על עצמה. זוהי רשימה חלקית וקצרה בלבד של הרזומה הניהולי המרשים של אל שואיב לאורך ורוחב העולם הערבי כולו. התפלו לדעת, אבל למרחב ההשפעה של אותו עלי אל שואיב כדירקטור, התגלגלו באופן תיאורטי לפחות, גם שתיים מתגליות הגז החשובות בישראל. אנחנו המדינה היחידה שבאה לחברות גז, שאישרנו להם לחפש גז ונפט, והם מצאו גז ונפט. תראי את הכסף מראש. ואנחנו אומרים להם, צאו משם. החשש מפני מונופול בתחום האנרגיה הכניס לקידוחי הגז כאן את חברת אנרג'יאן היוונית, שרכשה במעט פחות מ-150 מיליון דולר את הזכויות בשני המאגרים, שנעמדים בכ-8% מסך תגליות הגז שמול חופי ישראל. אלא שכאן רק מתחיל המסע בעקבות הגז. מסע פיתוח ארוך ויקר שיעבור, כפי שנסביר מיד, גם בקווייט, כסף קווייטי שיושקע, ובעיקר ניהול קווייטי של חלק מבעלי הזכויות במאגרים. הנה הסבר קצר. באוגוסט שנה שעברה נאלצת דלק להעביר את זכויותיה במאגרי קריש ותנין לחברת אנרג'יאן היוונית. אנרג'יאן נדרשה לגייס כ1.3 מיליארד דולר כדי לפתח את המאגרים ולהוציא את הגז מן המעמקים. לכן היא חוברת לקרן בינלאומית בשם קרוג'ן קפיטל, והשתיים מקימות חברה משותפת בה הן חולקות אחוזים זהים, 50% לקרן הבינלאומית ו-50% לאנרג'יאן. החברה החדשה שתשלוט במאגרים נקראת אנרג'יאן ישראל, שמתחקים אחר קרוג'ן, נחשף במהרה הקשר הקוויתי. בדירקטוריון של חברת קרוג'ן הבינלאומית יושב בין היתר מיודענו, המנהל הקוויתי סייד עלי אל שואיב. הקרן גייסה בעבר סכומי כסף עצומים משני גופים עיקריים, קרן CNOOC הסינית וקרן KIA, Kuwait Investment Authority. מדיניות הקרן הקוויתית היא להימנע מלהשיג גרעיני שליטה ביעדי ההשקעה שלה, אבל אם חלילה האשראי שהעמידו הקוויתים לקרוג'ן לא ייפרע, מה שמטריד בכל הסיפור הזה הוא שהקשר הקוויתי כלל לא היה ידוע לרגולטורים במשרד האנרגיה, דרך בדיקות דקדקניות לכאורה שאמורות היו להיערך לפני מסירת הזכויות במאגרים, וקוויית כידוע עדיין מוגדרת מדינת אויב. הנה תזכורת רועשת מן הזמן האחרון. اخرج الان من القاعه ان كان لديك ذره من الكرامه ספי עובדיה, איך מנסים להרגיע אותנו במשרד האנרגיה נוכח הגילויים האלה? כן, זה שלומת חששות שצריך להרגיע. למשל, גם האפשרות ששיטות הבטחה של האסדה, שזה נכס אסטרטגי של מדינת ישראל, תשתית אסטרטגית, תחשף לגורמים עוינים למשל. אז במשרד התשתיות אומרים לנו את הדבר הבא. גורמי מקצוע בדקו את כל המידע הרלוונטי בצורה קפדנית ומעמיקה. תוצאות הבדיקה לרבות מול גורמי ביטחון הראו כי המידע והנתונים שהוצגו בפני המשרד אינם מהימנים. חוק הנפט קובע כי בשום מקרה ובאף סיטואציה בעלות או החזקה בזכות נפט כלשהי יכולה לעבור באופן אוטומטי מגורם אחד לאחר, כלומר הזכות היא יוניקית, היא ייחודית לכל חברה ולא ניתן להעביר אותה, כך מנסים להרגיע אותנו. באנרג'יאן ישראל מבקשים למסור את הדברים הבאים, לדירקטוריון קרוג'ן אין השפעה על החלטות ההשקעה שמבצעת הקרן שמתקבלות על ידי ועדת ההשקעות שלה, כך הם אומרים. ההשקעה של קרוג'ן שהינה משקיע פיננסי גלובלי מוביל, נבדקה ואושרה על ידי ממשלת ישראל. השאלה מה ידע? מה ידע הרגולטור של ממשלת ישראל ביחס לעניין הזה? מתן, בוא נדבר על חלקו של הרגולטור, משרד האנרגיה, בפרשה המשונה הזו. וזה אולי החלק המדהיג באמת, כי אף אחד לא חושב שקוויית תשתלט מחר בבוקר על מאגרי האנרגיה של ישראל, אבל העובדה אמר שמשרד האנרגיה לא ידע על הקשר הזה עם קוויית, לא ידע על מינויו של חבר הדירקטוריון מקוויית שהתרחש לפני שנים, לא יודע להגיד עד רגע זה באיזו מידה אם בכלל מאגרי הגז שלנו חשופים למימוף ולמימון מול קוויית. עובדה מטרידה מאוד. זה נכון, במשרד האנרגיה נוהגים לאשר את הבעלים של המאגרים ולא לרדת לרמות הדירקטוריון, אבל טענה כאילו השאלה מי דירקטור, ועוד כשמדובר על איל אנרגיה משפיע כל כך ברחבי העולם, היא לא חשובה, היא לא משפיעה על קידוחי הגז, היא פשוט טענה לא נכונה. משרד האנרגיה, שמבקר המדינה כבר התריע בעבר מפני חולשת הדרג המקצועי בו, חייב היה להכיר את הנתונים, חייב עכשיו להכיר את הנתונים, ולא מאוחר לוודא שאכן אין חשיפה
לסיכון בקשר הזה שבין קווייט לבין מאגרי הגז קריש ותנין כאן בישראל. במיוחד שההקשר הביטחוני כאן הוא ברור עם מאגרי הגז. תודה רבה לשניכם. תודה. סיפור הזה.